אנחנו רוצים להעביר לכם מסר על המחירי העלייה של החד פעמי. והיום מתראיינת איתנו מי? עדי. עדי. שלום עדי, מה את חושבת על מחירי החד פעמי שהעלו? אני אגיד לך את האמת, אני כבר הרבה שנים כמעט ולא משתמשת בחד פעמי, אני שוטפת בבית, אין לי מכונה אפילו לשטוף, אני עושה בידיים, זה גם ספורט לידיים. אבל תלוי, יש מצבים שזה, יש אנשים שסתם קונים ומשתמשים בחד פעמי, כי מתוך הצנות יש כאלה, ויש, אם למשל את עושה אירוח, אז עדיף להשתמש בחד פעמי, כי בחייך הרבה... אני חושבת שיש הצדקה, אני חושבת שהעלייה מוגזמת, ויש עוד הרבה דרכים כדי לדאוג למצב האקולוגי, אבל חד פעמי הוא די מיותר. רצינו לשאול, האם את משתמשת או היית משתמשת באופן שוטף בכלים חד פעמיים או... למען האמת שכן, תמיד ליד התמי 4 כזה יש לי את החד פעמי לשתייה חמה, לשתייה קרה. צלחות כמעט ולא, אני לא אוהבת ואף פעם לא עירחתי ולא השתמשתי בצלחות חד פעמי. אני מנסה לצמצם גם את זה. אני מבינה את החשיבות. נגד. נגד חד פעמי, למה? כי זה לא טוב לכדור הארץ. אני הייתי פעם שותה כמעט באיזה 5 כוסות פלסטיק ביום, מלא כאילו, באמת, מלא. ואת? תלוי איפה, בבית שלי אז אני לא משתמשת בחד פעמי, אבל אם יש באחת המסגרות שאני נמצאת בהן ויש צורך מבחינת כשרות, אז משתמשים בחד פעמי. האמת שאני לא כל כך משתמשת בחד פעמי בבית, הדבר היחיד שיש לי זה כוסות פלסטיק לשתייה קרה, כי זה משהו ששותים הרבה אז חבל לשטוף הרבה כוסות, אבל בעיקרון אני לא כל כך אוהבת חד פעמי, זה גם כזה זול בעיניי מבחינת הנראות, וגם חבל על הסביבה, אני לא כל כך משתמשת. האמת שאני כמעט ולא משתמש בחד פעמי, וכן, זה יגרום לי לחשיבה נוספת. בבית אני לא מחזיקה מוצרים חד פעמיים, כי אני חושבת שהם פוגעים בכדור הארץ ובכללי לא תורמים, ואני משתמשת בכלים רב פעמיים. האם מקום העבודה שלך, כמו הרבה מקומות בישראל, החליט להפסיק לספק כלים חד פעמיים? מה דעתך על זה? כן, שנה שעברה ובשנים קודמות, מקום העבודה שלי סיפק לנו כוסות חד פעמי, והם הפסיקו, כן, בנות מביאות מהבית, או שמשתמשות בכוס רגילה, טרמית, יש את הכוסות הטרמיות. מה אתה חושב על מחירי העלייה בישראל על החד פעמי? אתה בעד, נגד? אני נגד, כי אני לא חושב שזה פוגע, זה פוגע בשכבה מסוימת. אין שום היגיון לפגוע בשכבות חלשות. הלא, אדם שגר בממוצע גבוה, אז אין לו בעיה עם זה. הבעיה היא משפחות מרובות ילדים, משפחות דתיות, כן, ושם הבעיה, כי אי אפשר, זה משפחה שיש לה 8 ו-10 ילדים, כן, לגבי להם כל היום תשב בכיור ותעשה כלים. אלה אנשים שהם צריכים את החד פעמי הזה. עכשיו, אם רוצים לעלות מחירים, יש מספיק מקומות שאפשר לעלות מחירים. לא צריך דווקא לפגוע בנושא של החד פעמי. אין ספק שיוקר מחירי הפלסטיק, מוצרי הפלסטיק, הם משהו שימנע מהצורכים הרגילים שלו להימנע מקנייה מרובה לפחות. כי המחירים עלו פי 2, פי 3, וזה מחירים שהם מופקעים. הם לא מחירים שמשפחה רגילה, בטח לא משפחה קשת יום, יכולה להרשות לעצמה לרכוש. קודם כל אני משתמשת המון. ההורים שלי, אם הם יראו את זה, אז זה שמח אותם מאוד לשמוע מה שאני אגיד בהמשך. אנחנו משתמשים המון, אנחנו ברוך השם משפחה עם 6 ילדים,
ועכשיו, כתוצאה מעליית המחירים, אנחנו נפחית את השימוש, ואני חושבת שזו מטרה די מבורכת. ותמיד יש את הרצון לעשות את זה, כי אנחנו מבינים את החשיבות, אבל לפעמים אנחנו צריכים את האקט החיצוני הזה שיעורר אותנו לעשות את השינוי, אז הנה, נעשה אותו, נשתמש פחות, ושזה יהיה באמת למען המשך קיומיות והמשך טוב לילדים שלנו. תודה רבה.